חיילות, אחי, יש לנו אנרגיה, לא כמוך. Huh?
כל זמן שאלי עובד והם עובדים, אחרי זה יסגרו. מה, מה אתה רוצה? Hilal!
סליחה, כתב, איך קוראים לו? או, 13!
I
لما تخلصهم على الزمين وهم مشكلة على الزمين وما تلاقي خبايا كثير ما لك Let's go.
כיכר. בוא לכיכר יש פעם. איפה זה הכיכר? סחר. סעל ישם, אקח אותה מצחה, אני אבוא. אה? Thank you.
Thank you.
פעם? יאללה, רעיין, דבר אלה. איך אתה עושה? שתי מסריכות. רצה לרעיין אותו. אין במה להתגיד,
תורידי אותי.
עכשיו תוריד את הכל. אני מקבל את התאר.